ספר דניאל, פרק א'. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ויצר עליה. וייתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו. ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסיו להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים ילדים אשר אין בהם כל מום וטובי מראה ומשכילים בכל חוכמה ויודעי דעת ומביני מדע ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך וללמדם ספר ולשון כסדים. וימן להם המלך דבר יום ביומו מפת בג המלך ומיין משתב ולגדלם שנים 3 ומקצתם יעמדו לפני המלך. ויהי בהם מבני יהודה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, וישם לדניאל בלט שצר, ולחנניה שדרך, ולמישאל משך, ולעזריה עבד נגו. וישם דניאל על ליבו אשר לא יתגאל בפתבג המלך וביין משתב, ויבקש משר הסריסים אשר לא יתגאל, וייתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם ואת משתיכם, אשר למה יראה את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, נסנה את עבדיך ימים 10, ויתנו לנו מן הזרועים ונוכלה, ומים ונשתה. ויראו לפניך מראינו ומראה הילדים האוכלים את פת בג המלך, וכאשר תראה עשה עם עבדיך. וישמע להם לדבר הזה וינסם ימים 10. ומקצת ימים 10 נראה מראיהם טוב ובריאה בשר מן כל הילדים האוכלים את פת בג המלך. ויהי המלצר נושא את פת בגם ויין משתיהם ונותן להם זרעונים. והילדים האלה ארבעתם נתן להם האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחוכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. ולמקצת הימים אשר אמר המלך להביאם, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר, וידבר איתם המלך, ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה, ויעמדו לפני המלך. וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. ויהי דניאל עד שנת 1 לחורש המלך. פרק ב'. ובשנת 2 למלכות נבוכדנצר חלם נבוכדנצר חלומות, ותתפע עם רוחו ושנתו נהייתה עליו. ויאמר המלך לקרוא לחרטומים ולאשפים ולמחשפים ולכסדים להגיד למלך חלומותיו,
ויבואו ויעמדו לפני המלך. ויאמר להם המלך, חלום חלמתי, וטיפה עם רוחי לדעת את החלום. וידברו הכסדים למלך ארמית, מלכה, לעלמין חי, אמר חלמה לעבדך, ופשרה נחווה. ענה מלכה ואמר לחסדאי, מילתה מיני אסדה, הן לה תהודעונני חלמה ופשרה, הדמין תתעבדון ובתכון נבלי יצמון, והן חלמה ופשרה תהחבון, מתנן ונבזבה ויקר סגי תקבלון מן קודמי, להן חלמה ופשרה החבוני. ענות תניינות ואמרין, מלכה חלמה ימר לעבדוהי ופשרה נהחווה. ענה מלכה ואמר, מן יציב ידע ענה די עידנה אנטון זבנין, כל כובל די חזתון די אסדה מיני מילתה. די הן חלמה לא תהודעונני, חדה היא דתכון ומילה חדווה ושחיטה היז דמינטון לממר קדמי, עד די עידנה ישתנה, להן חלמה אמרו לי, ואינדע די פשרה תהחבונני. ענו חסדאי קודם מלכה ואמרין, לא איתי אנש על יבשתה די מילת מלכה יוכל להחוויה, כל כובל די כל מלך רב ושליט מילה חידנה, לה שאל לכל חרטום ואשף וחסדי. ומילתה די מלכה שאל יקירה, ואחורן לא איתי די יחבינה, קודם מלכה להן אלהין די מדרהון עם בשרה לה איתוהי. כל כובל דנה מלכה בנס וקצף סגי, ואמר להובדה לכל חכימי בבל, ודתה נפקת וחכימיה מתקטלין, ובעוד דניאל וחברוהי להיט כתלה. בדיין דניאל הטיב עתה, ותאם לאריוך רב טבחיה די מלכה, די נפק לקטלה לחכימי בבל. ענה ואמר לאריוך שליטה די מלכה, על מה דתה מהחצפה מן קודם מלכה? עדיין מילתה הודע אריוך לדניאל, ודניאל על ובעה מן מלכה די זמן ינתן לה, ופשרה להחוויה למלכה. עדיין דניאל לביתה אזל, ולחנניה מישאל ועזריה חברוהי מילתה הודע, ורחמין למבעה מן קודם אלה שמיה על רזה דנה, די לה יהובדון דניאל וחברוהי עם שאר חכימי בבל. עדיין לדניאל בחזבה די לליה רזה גלי, עדיין דניאל בריך לאלה שמיה. ענה דניאל ואמר, להווה שמהדי אלה מברך מן עלמה ועד עלמה, די חוכמתה וגבורתה די להי, והוא מהשני עידניה וזמניה, מהעדי מלכין ומהקם מלכין, יהב חוכמתה לחכימין ומנדעה לידעי בינה. הוא גלה עמיקתה ומסתרתה, ידע מה וחשוכה ונהורה עמי שרה. לך אלה אבהתי מהודה ומשבח ענה, די חוכמתה וגבורתה יהבת לי, וכען הודעתני
די ועינה מנך, די מילת מלכה הודעתנה. כל כובל דנה דניאל על אריוך די מני מלכה, להובדה לחכימי בבל, אזל וכן אמר לה, לחכימי בבל אל תהובד. העלני קודם מלכה, ופשרה למלכה אחבה. עדיין אריוך, בהית בהלה, הנעל לדניאל קודם מלכה, וכן אמר לה, די השכחת גבר, מן בני גלותה די יהוד, די פשרה למלכה יהודה. ענה מלכה ואמר לדניאל, די שמה בלת שצר. האיתך קהל להודעותני חלמה די חזת ופשרה? ענה דניאל קודם מלכה ואמר, רזה די מלכה שאל לה חכימין, אשפין, חרטומין, גזרין, יחלין להחוויה למלכה. ברם איתי אלה בשמיה גלי רזין, והודע למלכה נבוכד נצר, מה די להווה באחרית יומיה. חלמך וחזבי רשך על משכבך דנהו, אנט מלכה רעיונך על משכבך, סליקו מה די להווה אחרי דנה, וגלי רזיה הודעך מה די להווה. וענה לב וחוכמה די איתי בי, מן כל חיה רזה דנה גלי לי, להן על דברת די פשרה למלכן יהודעון, ורעיוני לבבך תנדע. אמת מלכה חזה הביתה, ועלו צלם חצגי, צלמה דיקן רב וזיבה יתיר, כאם לקובלך ורבה דחיל. הוא צלמה רשה די דהב תו, חדוהי ודרעוהי די חשף, מעוהי וירחתה די נחש. שקוהי די פרזל, רגלוהי מנהן די פרזל, ומנהן די חשף. חזה הביתה עד די התגזרת אבן די לה ודיין, ומחה לצלמה על רגלוהי די פרזלה וחספה והדקת הימון. בדיין דקו חחדה פרזלה, חספה נחשה, כספה ודהבה, והבו כעור מן אידרי קית, ונשא הימון רוחה, וכל אתר לה השתכח להון, ואבנה דמחת לצלמה, הבת לתור רב ומלט כל ארעה. דנה חלמה ופשרה נאמר קודם מלכה. אנט מלכה מלך מלכיה, די אלה שמיה מלכותה, חיסנה ותוקפה ויקרה יהב לך. ובכל דין דיירין בני אנשה, חבת ברה ועוף שמיה, יהב בידך והשלטך בכל להון, אנט הוא רשה די דהבה. ובוטרך תקום מלכו אחורי ארע מנך, ומלכו תליטאה אחורי די נחשה, די תשלט בכל ארעה. ומלכו רביעה תהווה תקיפה כפרזלה, כל כובל די פרזלה מהדק וחשל כולה, וכפרזלה די מרע כל אילן תדיק ותרוע. ודי חזית רגליה ואצבעתה מנהן, חשף די פחר, ומנהן פרזל מלכו פליגה תהווה, ומן ניצבתה די פרזלה להווה בה, כל כובל די חזיתה פרזלה מערב בחשף תינה. ואצבעת רגליה מנהן פרזל ומנהן חשף, מן קצת מלכותה תהווה תקיפה,
ומנה תהווה תבירה. ודי חזית פרזלם מערב בחשף תינה, מתערבין להבון בזרע אנשה, ולה להבון דבקין דנה עם דנה, החדי פרזלה לה מתערב עם חספה. וביום ההון די מלחיה, אין נון יקים אלה שמליה, מלכו די לעלמין, לה תתחבל, ומלכותה לעם אחורן לה תשתביק, תבדיק ותאסף כל אילן מלחבתה, והיא תקום לעלמיה. כל כובל די חזייתה, די מיתורה התגזרת, אבן דילה וידיים והדקת פרזלה, נחשה, חספה, כספה ודהבה, אלה רב הודע למלכה, מה די להווה אחרי דנה, ויציב חלמה ומהמן פשרה. בדיין מלכה נבוכד נצר, נפל על אמפוהי, ולדניאל סגיד, ומנחה וניחוחין, אמר לנסח עלי. ענה מלכה לדניאל ואמר, מן קשות די אלה החון הוא אלה אלהין, ומראה מלכין וגלה רזין, די יחלת למגלה רזה דנה. עדיין מלכה לדניאל רבי, ומתנן רב רבן, סגיען יהב לה, והשלטה על כל מדינת בבל, ורב סגנין על כל חכימי בבל. ודניאל בעה מן מלכה, ומני על עבידתה די מדינת בבל לשדרך, משך, ועבד נגו, ודניאל ביטרע מלכה. פרק ג' נבוכד נצר מלכה עבד צלם דידיו, רומה אמין שיטין, פתיה אמין שיט, אקימה בבקעת דורה במדינת בבל. ונבוכד נצר מלכה שלח למכנש, לאחש דרפניה, סגניה ופחבתה, אדר גזריה, גדבריה, דתבריה, תפתיה וכל שלטוני מדינתה, למתה לחנוכת צלמה די הקם נבוכד נצר מלכה. בדיין מתכנשין, אחש דרפניה, סגניה ופחבתה, אדר גזריה, גדבריה, דתבריה, תפתיה וכל שלטוני מדינתה לחנוכת צלמה די הקם נבוכד נצר מלכה. וקיימין לכובל צלמה די הקם נבוכד נצר. וחרוזה קרה וחיל. לכון אמרין עממיה ומיה ולשניה, בעידנה די תשמעון קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה וסנטרין, סומפוניה וכל זני זמרה, טיפלון ותסגדון לצלם דהבה, די הקם נבוכד נצר מלכה. ומן די לה ייפל ויסגוד, בשעתה יתרמה לגו אתון נורה יקיטה. כל כובל דנה בה זמנה, כדי שמעין כל עממיה, קל קרנה, משרוקיתה, קטרוס, סבכה וסנטרין וכל זני זמרה, נאפלין כל עממיה ומיה ולשניה, סגידין לצלם דהבה, די הקם נבוכד נצר מלכה. כל כובל דנה בה זמנה, קריבו גוברין קסדאין ואכלו קרצהון די יהודיה. ענו ואמרין לנבוכד נצר מלכה, מלכה לעלמין חיי, אמת מלכה, שמת תאם די כל אנוש, די ישמע קל קרנה,
משרוקיטה, קטרוס, סבכה וסנטרין וסופוניה וכל זני זמרה, ייפל ויסגוד לצלם דהבה. ומנדי לה ייפל ויסגוד, יתרמה לגו אתון נורה יקיטה. איתי גוברין יהודאין, די מניתה יתהון על עבידת מדינת בבל, שדרך, משך ועבד נגו, גובריה אילך, לא שמו עלך מלכה תעם לאלהך, לפלחין, ולצלם דהבה די הקימתה לסגדין. בדיין נבוכדנצר ברגז וחמה, אמר להיטיה לשדרך משך ועבד נגו, בדיין גובריה אילך, היטיו קודם מלכה. ענה נבוכדנצר ואמר להון, הצדה שדרך משך ועבד נגו, ללהי לא איתכון פלחין, ולצלם דהבה די הקימת לא סגדין. כען הן איתכון עתידין, די בעידנה די תשמעון, כל קרנה משרוקיתה, קטרוס, סבכה, פסנתרין וסומפוניה וכל זני זמרה, טיפלון ותסגדון לצלמה די עבדת, והן לא תסגדון בשעתה, תתרמון לגו אתון נורה יקיטה. ומן הוא אלה די ישזבין חון מן ידי, ענו שדרך משך ועבד נגו, ואמירין למלכה, נבוכדנצר, לא חשכין אנחנה, על דנה פתגם להתבותך. הן איתי אלהנה, די אנחנה פלחין, יחיל לשזבותנה. מן אתון נורה יקיטה, ומן ידך מלכה ישזיב. והן לה, ידיע להבה לך מלכה, די ללהך, לה איתנה, פלחין, ולצלם דהבה די הקימתה למסגוד. בדיין נבוכדנצר התמלי חמה, וצלם אנפוהי אשתני, על שדרך משך ועבד נגו, ענה ואמר למזה, לאתונה חד שבעה על די חזה למזיה. ולגוברין גיברי חייל די וחיילה אמר, לחפתה לשדרך משך ועבד נגו, למרמה לאתון נורה יקיטה. בדיין גובריה אילך, כפיתו בסרבלהון, פטשהון וחרבלתהון, ולבושהון, ורמיב לגו אתון נורה יקיטה. כל כובל דנה מן די מילת מלכה, מחצפה ואתונה, איזה יתירה, גובריה אילך, די הסיקו לשדרך, משך ועבד נגו, קטיל הימון שביבה די נורה. וגובריה אילך תלתהון, שדרך משך ועבד נגו, נפלו לגו אתון נורה יקיטה מחפתין. עדיין נבוכדנצר מלכה תבה, וקם בהתבהלה, ענה ואמר להדה ורוהי. הלה גוברין תלתה רננה לגו נורה מחפתין, ענאין ואמרי למלכה, יציבה מלכה. ענה ואמר, האנה חזה גוברין ארבעה שריין מהלכין בגו נורה, וחבל לא איתי בהון, ורווה דרביעה דמה לבר אלהין. בדיין קרב נבוכדנצר לתרע אתון נורה יקיטה, ענה ואמר, שדרך משך ועבד נגו עבדוהי די אלה עילאה, פוקו ואתו. בדיין נפקין שדרך משך ועבד נגו מן גו נורה, ומתכנשין
אחשדר פניה, סגניה ופחבתה, והדוברי מלכה, חזיין לגובריה אילך, דילה שלט נורה בגש מהון, ושיער רשהון לה יתחרך, וסרבה להון לה שנו, וריח נור לה עדת בהון. ענה נבוכדנצר ואמר, בריך אלה ההון דשדרך משך ועבד נגו, די שלח מלאכה, ושזיב לעבדו היא, די התרחיצו עלוהי, ומילת מלכה שניב, והבו גשמהון, די לה יפלחון, ולה יסגדון לכל אלה, להן לאלה ההון. ומיני שמתאם, די כל עם, אומה ולשן, די יאמר, שלו על אלה ההון, די שדרך משך ועבד נגו, הדמין יתעבד, וביתה נבלי ישתווה, כל כובל די לה איתי אלה אחורן, די ייקול להצלה קדנה. בדיין מלכה, הצלח לשדרך משך ועבד נגו במדינת בבל. נבוכדנצר מלכה לכל עממיה ומיה, ולשניה דיירין בכל ארעה שלא מכון יסגה. עתיה ותמהיה די עבד עמי אלה העילאה שפר קדמי להחוויה. עתוהי כמה רב רבין ותמהוהי כמה תקיפין, מלכותי מלכות עלם ושלטנה עם דר ודר. פרק ד' ענה נבוכדנצר שלי הבט בביתי ורענן בהכלי, חלם חזת ודחלינני, והרהורין על משכבי, וחזבי ראשי יבהלונני. ומיני שמתאם להנעלה קדמי, לכל חכימי בבל דיף אשר חלמה יהודעונני. בדיין עלין חרטומיה אשפיה קסדאה וגזריה, וחלמה אמר אנא קודמהון ופשרי לה מהודעין לי, ועד אחורן על קדמי דניאל די שמח בלצ'צר כשום אלהי, ודי רוח אלהין קדישין בה, וחלמה קדמוהי אמרת. בלצצר רב חרטומיה, די אנא ידעת די רוח אלהין קדישין בך, וכל רז לה אנס לך, חזבי חלמי די חזת ופשרי אמר. וחזבי ראשי על משכבי חזה הבד, ועלו אילן בגו ארעה ורומה סגי, רבה אילנה ותקיף, ורומה ימתה לשמיה, וחזותה לסוף כל ארעה. עפיה שפיר, ואינבה סגי, ומזון לכולה, ותחותו היא תתלל חיבת ברה, ובענפו היא ידורן ציפרי שמיה, ומיניה יתזין כל בשרה. חזה הבט בחזבי ראשי, על משכבי, ועלו עיר וקדיש מן שמיה נחית. קרא וחיל וכן אמר, גודו אילנה וקציצו ענפוהי, אתרו עפיה ובדרו אינבה, תנוד חבטה מן תחתוהי וציפריה מן ענפוהי. ברם עיקר שורשוהי, בארעה שבוקו ובאסור דיפרזל ונחש בדתאה דיברה, ובטל שמיה יצטבע, ועם חפתה חלקה בעשב ארעה. לבבה מן אנשה ישנון, ולבב חבה יתייהב לה, ושבעה עדנין יחלפון עלוהי.
בגזרת עירין פתגמה, וממר קדישין שאלתה, על דברת די ינדעון חייה, די שליט עילאה, במלכות אנשה, ולמען די יצבה יתנינה, ושפל אנשים יקים עלה. דנה חלמה חזה ענה מלכה נבוכד נצר, ואנט בלצ'צר פשרי אמר, כל כובל די כל חכימי מלכותי, לא יאכילין פשרה להודעותני, ואנט קהל די רוח אלהין קדישין בך. עדיין דניאל די שמה בלשצר אשתומם כשעה חדה ורעיונו היא יבהלונה. ענה מלכה ואמר בלשצר חלמה ופשרה על יבהלך. ענה בלשצר ואמר מרי חלמה לסנאך ופשרה לערך. אילנה די חזיתה די רבה ותקיף ורומה ימתה לשמיה וחזותה לכל ארעה. ועפיה שפיר ואינבה סגי ומזון לכל לה ותחותו היא תדור חבת ברה ובענפו היא ישכנן סיפרי שמיה. אנט הוא מלכה די רבת ותקפת ורבותך רבת ומתה לשמיה ושלטנך לסוף ארעה. ודי חזה מלכה עיר וקדיש נחית מן שמיה ואמר גודו אילנה וחבלוהי ברם עיקר שורשוהי בארעה שבוקו ובאסור די פרזל ונחש בדתאה דיברה. ובטל שמיה יצטבע ועם חבת ברה חלקה עד די שבעה עידנין יחלפון עלוהי. דנה פשרה מלכה וגזרת עילאהי די מתת על מרי מלכה. ולך תרדין מן אנשה ועם חבת ברה להווה מדורך. ועסבה חתורין לך יתעמון ומטל שמיה לך מצבעין ושבעה עידנין יחלפון עלך. עד די תנדע די שליט עילאה במלכות אנשה ולמען די יצבה יתנינה. ודי אמרו למשבק עיקר שורשוהי די אילנה מלכותך לך קיימה מן די תנדע די שליטין שמיה. להן מלכה מלכי ישפר עלך וחטאך בצדקה פרוק ועבייתך במחם עניין הן תהווה ארכה לשלבתך. כולה מתה על נבוכד נצר מלכה לקצת ירחין תרי עשר על היכל מלכותה די בבל מהלך הבא. ענה מלכה ואמר הלא דהי בבל רבתה די ענה ונייתה לבית מלכו בתקף חסני וליקר הדרי. עוד מילתה בפום מלכה קל מן שמיה נפל. לך אמרין נבוכד נצר מלכה מלכותה עדת מנך. ומן אנשה לך תרדין ועם חבת ברה מדורך. עסבה חתורין לך יתעמון ושבעה עידנין יחלפון עלך. עד די תנדע די שליט עילאה במלכות אנשה ולמען די יצבה יתנינה. בה שעתה מילתה ספת על נבוכד נצר ומן אנשה תריד ועסבה חתורין יחול ומטל שמיה גשמי יצטבע עד די סערה כנשרין רבה ותפרוהי חציפרין. ולקצת יומיה ענה נבוכד נצר
עיני לשמיה נתלת, ומנדעי עלי יטוב, ולעילאה ברכת, ולחי עלמה שבחת והדרת, די שלטנה, שלטן עלם ומלכותה עם דר ודר, וכל דיירי ארעה כלה חשיבין, וכמיץ ביה עבד בחל שמיה, ודיירי ארעה, ולה איתי די ימחה וידה, ויאמר לה, מה עבדת? בה זמנה מנדעי יטוב עליי, וליקר מלכותי הדרי, וזיווי יטוב עליי, ולי הדוברי ורב רבני יבעון, ועל מלכותי הותקנת, ורבו יתירה, הוספת לי. כען אנה נבוכדנצר, משבח ומרומם ומהדר, למלך שמיה די כל מעבדו היא קשות, ואורחתה דין, ודי מהלכין בגבה יחיל להשפלה. פרק ה' בלשצר מלכה עבד לחם רב, לרב רבנו היא אלף, ולקבל אלפה חמרה שתה. בלשצר אמר, בתעם חמרה להיטיה, למנה דהבה וחספה די הנפק נבוכדנצר, אבו היא מן החלה די בירושלם, וישתון בהון מלכה, ורב רבנו היא שגלתה ולחנתה. בדיין היטיב מנה דהבה די הנפיק ומן החלה די בית אלה די בירושלם, וישתיב בהון מלכה, ורב רבנו היא שגלתה ולחנתה. ישתיב חמרה ושבחו ללהי דהבה וחספה, נחשה, פרזלה, אעה ואבנה. בה שעתה נפקה, אצבען די יד אנש, וחטבן לכובל נברשתה על גירה די חטל, החלה די מלכה. ומלכה חזה פס ידע די חטבה. עדיין מלכה, זיווהי שנוהי ורעיונוהי יבהלונה, וכתרי חרצה משטריין, וארחובתה דה לדה נוקשן. קרא מלכה בחי להעלה לאשפייה, כסדיה וגזריה, ענה מלכה ואמר לחכימי בבל, די כל אנוש, די יקרה כתבה דנה ופשרה, יהבינני, ארגבנה ילבש, והמניחה די דהבה על צבריה, וטלתי במלכותה ישלט. עדיין עלין כל חכימי מלכה, ולה חהלין כתבה למקרה, ופשרה להודעה למלכה. עדיין מלכה ולשצר סגי מתבהל, וזיווהי שניים, עלוהי ורב רבנוהי משתבשין. מלכתה לכובל מילה מלכה, ורב רבנוהי לבית משתיה עלת, ענת מלכתה ואמרת, מלכה לעלמין חיי, אל יבהלוך רעיונך וזיבך, אל ישתנו. איתי גבר במלכותך, די רוח אלוהים קדישין בה. וביומי אבוך נהירו וסחלתנו, וחוכמה כחוכמת אלהין השתכחת בה. ומלכה נבוכדנצר אבוך רב חרטומין, אשפין קסדאין גזרין הקימי אבוך מלכה. כל קובל די רוח יתירה ומנדע וסחלתנו, מפשר חלמין ואחוויית אחידן, ומשרה קטרין, השתכחת בה בדניאל, די מלכה שם שמה בלצ'צר, כען דניאל יתקרה, ופשרה יהחווה. בדיין דניאל הועל קודם מלכה, ענה מלכה ואמר לדניאל, אמת הוא דניאל, די מן בני גלותה די יהוד, די הייתי מלכה,
אבי מן יהוד. ושמעת עלך די רוח אלוהים בך, ונהירו וסחלטן וחוכמה יתירה השתכחת בך, וכען הועלו קדמי חכימיה אשפיה די כתבה דנה יקרון, ופשרה להודעותני ולחהלין פשר מילתה להחוויה. ואן שמעת עלך די תיקול פשרין למפשר וכתרין למשרה, כען הן תיקול כתבה למקרה ופשרה להודעותני, ארגבנה תלבש והמניחה די דהבה על צו ורח, וטלתה ומלכותה תשלט. בדיין ענה דניאל ואמר, קודם מלכה, מת תנתח לך להביין, ונבז ויתח לאחורן הו, ברם כתבה אקרה למלכה, ופשרה אהודענה. אמת מלכה אלה עילאה, מלכותה ורבותה ויקרה והדרה, יהב לנבוכדנצר אבוך. ומן רבותה די יהב לכל עממיה ומיה ולשניה, הבו זיעין ודחלין מן קודמוהי, די הבה צווה הבה קטל, ודי הבה צווה הבה מחה, ודי הבה צווה הבה מרים, ודי הבה צווה הבה משפיל. וכדי רים לבבה ורוחה תקפת להזדה, הנחת מן קרסי מלכותי ויקרה העדיב מנה, ומן בני אנשה תריד, ולבבה עם חבטה שביב, ועם ערדיה מדורה, עסבה חתורין יתעמונה, ומטל שמיה גשמה, יצטבע עד די ידע די שליט אלה עילאה במלכות אנשה, ולמן די יצבה יהקם עלה. ואמת ברה בלשצר לה השפלת לבבך, כל כובל די כל דנה ידעת, ועל מרא שמיה התרוממת, ולמניה די ויתה היטיב קודמך. ואמת ורב רבנך שגלתך ולחנתך, חמרה שתיים בהון, ולאלהי חספה ודהבה, נחשה פרזלה, אעה ואבנה, די לה חזיין, ולה שמעין, ולה ידעין שבח, ולאלה די נשמתך בידי, וכל אורחתך לה, לה הדרת. בדיין מן קודמוהי, שליח פסה, די ידע, וכתבה דנה רשים, ודנה כתבה דירשים, מנה מנה תקל ופרסין, דנה פשר מילתה, מנה מנה אלה מלכותך והשלמה, תקל תקילת במוזניה והשתכחת חסיר, פרס פריסת מלכותך והיבת למדי ופרס. בדיין אמר בלשצר, והלבישו לדניאל ארגבנה והמניחה, די דהבה על צווירה, והכריזו עלוהי, די להווה שליט טלתה במלכותה. בה בליליה כתיל בלשצר, מלכה חסדאה. פרק ו' ודריווש מדעה קבל מלכותה כבר שנין שיטין ותרטן. שפר קודם דריווש והקים על מלכותה לאחש דר פניה 120, די להבון בכל מלכותה. ועלה מנהון צריכין תלתה, די דניאל חד מנהון, די להבון אחש דר פניה אילן יהבין להון טעמה, ומלכה לה להווה נזיק. עדיין דניאל דנה, הווה מתנצח על סרחיה ואחש דר פניה, כל כובל די רוח יתירה בה, ומלכה עשית להקמותה על כל מלכותה.
עדיין סרחיה ואחסדר פניה, הבו ועין עילה להשכחה לדניאל מצד מלכותה, וכל עילה ושחיטה לה יכלין להשכחה, כל כובל די מהמן הוא, וכל שלו ושחיטה לה השתכחת עלוהי. עדיין גובריה אילך אמרין, די לה נהשכח לדניאל דנה כל עילה, להן השכחנה עלוהי בדת אלהי. עדיין סרחיה ואחשדר פניה אילן הרגישו על מלכה, וכן אמרין לה, דריווש מלכה לעלמין חיי. התייעתו כל שרחי מלכותה, סגניה ואחשדר פניה, הדבריה ופחבתה, לקיימה קיים מלכה ולתקפה אסר, די כל די יבעה, ועו מן כל אלה ואנש עד יומין תלתין, להן מנח מלכה יתרמה לגוב אריבתה. כען מלכה תקים אסרה ותרשום כתבה, דילה להשניה כדת מדי ופרס, דילה תעדה. כל כובל דנה מלכה דריווש רשם כתבה ואסרה. ודניאל כדי ידע די רשים כתבה על לביתה, וכבין פתיחן לה בעיליתה נגד ירושלם, וזמנין תלתה ויומה, הוא ברך על ברכוהי ומצלה ומודה קודם אלהי, כל כובל די הווה עבד מן קדמת דנה. עדיין גובריה אילך הרגישו והשכחו לדניאל בעה ומתחנן קודם אלהי. בדיין קריבו ואמרין קודם מלכה על אסר מלכה. הלא אסר רשמת די כל אנש די יבעה מן כל אלה, ואנש עד יומין תלתין, להן מנח מלכה יתרמה לגוב אריבתה. ענה מלכה ואמר, יציבה מילתך כדת מדי ופרס, די לה תעדה. בדיין ענו ואמרין קודם מלכה, די דניאל, די מן בני גלותה, די יהוד, לה שם עלך מלכה, תעם ועל אסרה די רשמתה, וזמנין תלתה ביומה בעה ועוטה. עדיין מלכה כדי מילתה, שמעסגי באש עלוהי, ועל דניאל שם בל לשזבותה, ועד מעלה שימשה הווה משתדר להצלותה. בדיין גובריה אילך הרגישו על מלכה ואמרין למלכה, דע מלכה, די דת למדי ופרס, די כל אסר וקיים די מלכה יהקם לה להשניה. בדיין מלכה אמר, והייטיב לדניאל ורמו לגובה די אריבתה. ענה מלכה ואמר לדניאל, אלהך די אנט פלח לה בדירה, הוא ישז בינך. והתאית אבן חדה וסומת על פום גובה, וחתמה מלכה בעזקתה ובעזקת רב רבנוהי, די לה תשנה צבו בדניאל. עדיין אזל מלכה להכלה ובת תבת, ותחבן להן אל קדמוהי, ושינתה נדת עלוהי. בדיין מלכה בשפר פרה יקום בנגה, ובהית בהלה לגובה די אריבתה אזל. ומקרבה לגובה לדניאל בקל עציב זעיק, ענה מלכה ואמר לדניאל, דניאל, עבד אלה חיה אלהך די אמ, פלח לבדירה, היכיל לשזבותך מן אריבתה. עדיין דניאל עם מלכה מליל, מלכה לעלמין חיי. אלהי שלח מלאכי, וסגר פום אריבתה, ולה חבלוני,
כל קובל די קדמוהי זכו השתכחת לי, ואף קודמך מלכה חבולה לעבדת. בדיין מלכה סגיב תאב עלוהי, ולדניאל אמר להנסקה מן גובה, והוסק דניאל מן גובה, וכל חבל לה השתכח בה, די המין בלהה. ואמר מלכה, והייטיב גובריה אילך, די אכל וקרצו הידי דניאל, ולגוב אריבתה רמו אינון, בנהון ונשהון, ולמתו לארעית גובה, עד די שליטו, והון אריבתה, וכל גרמהון הדיקו. בדיין דריווש מלכה כתב לכל עממיה, ומיה ולשניה די דיירין בכל ארעה שלמכון יסגה. מן קודמי שים תעם די בכל שולטן מלכותי להבון זייעין, ודחלין מן קודם אלהה די דניאל. די הוא אלהה חיה וקיים לעלמין, ומלכותי די לה תתחבל ושלטנה עד סופה. משזיב ומציל ועבד עתין ותמהין בשמיה ובערעה, די שזיב לדניאל מן יד אריבתה. ודניאל דנה הצלח במלכות דריווש ובמלכות כורש פרסאה. פרק זין. בשנת חדל לבל שצר מלך בבל, דניאל חלם חזה וחזבה רשה על משכבה. בדיין חלמה כתב רש מילין אמר. ענה דניאל ואמר, חזה הבט בחזבי עם לליה, וארו ארבע רוחי שמיה מגיחן לימה רבה, וארבע חיוון רב רבן סלקן מן ימה, שניין דה מן דה, קדמיתה כאריה וגפין די נשאר לה, חזה הבט עדי מריתו גפה, ונטילת מן ארעה ועל רגליין כאנש הקימת, ולבב אנש יהיב לה. וערו חיבה אחורי, תניינה דמיה לדוב, ולסתר חד הקימת, ותלת עלעין בפומה, בן שינה, וכן אמרין לה, קומי אכולי בשר סגי. בתר דנה חזה הבט, וערו אחורי כנמר, ולה גפין ארבע די עוף על גבה, וארבעה רשין לחפתה ושלטן יהיב לה. בתר דנה חזה הבט בחזבי לליה, וערו חיבה רביעה דחילה ואמתני, ותקיפה יתירה, ושיניין די פרזל לה רב רבן, אכלה ומדקה ושארה ברגלה רפסה. והיא משניה מן כל חיבתה די קדמה, וקרניין עשר לה. מסתכל הבט בקרניה, ועלו קרן אחורי זערה סלקת ביניהן, ותלת מן קרניה קדמייתה, את עקרה מן קודמה, ועלו עיינין כעיני אנשה בקרנדה, ופום ממלל רב רבן. חזה הבט עדי חרסבן רמיב, ועתיק יומין יטיב, לבושה כתלג חיבר, ושער רשה כעמר נקה, קרסיה שביבין דינור, גלגילו היא נור דלק. נהר דינור נגד ונפק מן קודמוהי, אלף אלפין ישם משונה, וריבו ריבבן קדמוהי יקומון, דינה יטיב וספרין פתיחו. חזה הבט בדיין מן קל מליה, רב רבתה די קרנה ממללה, חזה הבט עדתי כתילת חפתה,
והוות גשמה והיוות לכדת אשה. ושאר חבטה העדיב של תנהון, וארכה וחיין יהיוות להון עד זמן ועידן. חזה הוות בחזבל ליליה, וערו עם ענני שמיה, כבר אנש עתה הווה, ועד עתיק יומיה מתה, וכדמו היא הקרבו היא. ולא יהי ושלטן ויקר ומלכו, וכל עממיה ומיה ולשניה לא יפלחון. שלטנה שלטן עלם דילה יעדה, ומלכותה דילה תתחבל. את קריית רוחי ענה דניאל בגו נדנה, וחזבי ראשי יבהלונני. תרוות על חד מן כאמיה, ויציבה אבעי מנה על כל דנה, ואמר לי ופשר מליה יהודענני. אילן חבטה רב רבטה די אינין ארבע, ארבעה מלכין יקומון מן ארעה, וקבלון מלכותה קדישי עליונין, ויחסנון מלכותה עד עלמה ועד עלם עלמיה. עדיין צבית ליד צבא על חבדה רביעיתה, די הבת שניה מן כליהן, דחילה יתירה שינה די פרזל, ותפרה די נחש, אכלה מדקה ושארה ברגלה רפסה. ועל קרניה עשר די ורשה, ואחורי די סלקת ונפלה מן קודמה תלת, וקרנה די כן ועיינין לה, ופום ממליל רב רבן, וחזבה רב מן חברתה. חזה הוות וקרנה דיקן עבדה קרב עם קדישין ויחלה להון. עד די אתה עתיק יומיה, ודינה יהיב לקדישי עליונין, וזמנה מתה ומלכותה החסינו קדישין. כן אמר, חבטה רביעיתה מלכו רביעה, תהווה וארעה די תשנה מן כל מלכבתה, ותחול כל ארעה ותדושינה ותדקינה. וקרניה עשר, מנה מלכותה עשרה מלכין יקומון, ואחרן יקום אחריהון, והוא ישנה מן קדמיה, ותלתה מלכין יהשפיל, ומלין לצד עילאה ימליל, ולקדישי עליונין יבלה, ויסבר להשניה זמנין ודת, ויתיהבון בידי עד עידן ועידנין ופלג עידן. ודינה יטיב, ושלטני יהעדון להשמדה ולהובדה עד סופה, ומלכותה ושלטנה ורבותה די מלכבת תחות כל שמיה, יהיבת לעם קדישי עליונין, מלכותה מלכות עלם, וכל שלטניה לה יפלחון וישתמעון. עד כה סופה דמילתה. אנא דניאל סגי רעיוני יבהלונני, וזיווה ישתנון עליי, ומילתה בלבי נטרת. פרק ח'. בשנת שלוש למלכות בלשצר המלך, חזון נראה אליי אני דניאל, אחרי הנראה אליי בת תחילה. ויראה בחזון, ויהי בראותי ואני בשושן הבירה אשר בעלם המדינה, ויראה בחזון, ואני הייתי על אובל אולי. ואשא עיניי ואראה, והנה איל אחד עומד לפני האובל ולא קרניים. והקרניים גבוהות, והאחת גבוהה מן השנית, והגבוהה עולה באחרונה. ראיתי את האיל מנגח ימה וצפונה ונגבה, וכל חיות לא יעמדו לפניו, ואין מציל מידו
ועשה כרצונו והגדיל. ואני הייתי מבין, והנה צפיר העזים בא מן המערב על פני כל הארץ, ואין נוגע בארץ, והצפיר קרן חזות בין עיניו. ויבוא עד האיל בעל הקרניים אשר ראיתי עומד לפני האובל, וירוץ אליו בחמת כוחו, וראיתיו מגיע אצל האיל, ויתמרמר אליו, וייך את האיל וישבר את שתי קרניו, ולא היה כוח באיל לעמוד לפניו. וישליחהו ארצה וירמסהו, ולא היה מציל לאיל מידו. וצפיר העזים הגדיל עד מאוד, וכעוצמו נשברה הקרן הגדולה. ותעלנה חזות ארבע תחתיה לארבע רוחות השמיים, ומן האחת מהם יצא קרן אחת מצעירה, ותגדל יתר אל הנגב ואל המזרח ואל הצבי, ותגדל עד צבא השמיים, ותפל ארצה מן הצבא ומן הכוכבים ותרמסם. ועד שר הצבא הגדיל, וממנו הורם התמיד, והושלח מכון מקדשו, וצבא תינתן על התמיד בפשע, ותשלח אמת ארצה, ועשתה והצליחה. ואשמוע אחד קדוש מדבר, ויאמר אחד קדוש לפלמוני המדבר, עד מתי החזון התמיד והפשע שומם, תת וקודש וצבא מרמס? ויאמר אליי, עד ערב בוקר 2300 ונצדק קודש. ויהי בראותי אני דניאל את החזון, ואבקשה בינה, והנה עומד לנגדי כמראה גבר. ואשמע כל אדם בן אולי, ויקרא ויאמר, גבריאל, הבן להלז את המראה. ויבוא אצל עומדי, ובבואו נבעתי, ואפלה על פניי, ויאמר אליי, הבן בן אדם, כי לעת קץ החזון, ובדברו עמי, נרדמתי על פניי ארצה, ויגע בי, ויעמידני על עומדי. ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הזעם, כי למועד קץ. האיל אשר ראית בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס, והצפיר השעיר מלך יוון, והקרן הגדולה אשר בין עיניו הוא המלך הראשון, והנשברת ותעמודנה ארבע תחתיה, ארבע מלכויות מגוי יעמודנה ולא וכוחו. ובאחרית מלכותם כהתם הפושעים יעמוד מלך עז פנים ומבין חידות, ועצם כוחו ולא וכוחו, ונפלאות ישחית והצליח ועשה, וישחית עצומים ועם קדושים. ועל שכלו והצליח מרמה בידו, ובלבבו יגדיל, ובשלווה ישפיט רבים, ועל סרסרים יעמוד, ובאפס יד יישבר. ומראה הערב והבוקר אשר נאמר אמת הוא, ואתה סתום החזון, כי לימים רבים, ואני דניאל נהייתי ונחלתי ימים, ואקום ואעשה את מלאכת המלך, ואשתומם על המראה ואין מבין. פרק ט. בשנת אחת לדריווש בן אחשורוש, מזרע מדי אשר הומלך על מלכות כסדים. בשנת אחת למולכו, אני דניאל בינותי בספרים, מספר השנים אשר היה דבר אדוני אל ירמיה הנביא
למלות לחורבות ירושלים 70 שנה. ואתנה את פניי אל אדוני האלוהים לבקש תפילה ותחנונים בצום ושק ואפר. ואת פללה לאדוני אלוהי ואת ודה ואומרה, ענה אדוני האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. חטאנו ועווינו, הרשענו ומרדנו, וסור ממצוותיך וממשפטיך. ולא שמענו אל עבדיך הנביאים, אשר דיברו בשמך אל מלאכינו, שרינו ואבותינו, ואל כל עם הארץ. לך אדוני הצדקה, ולנו בושת הפנים כיום הזה, לאיש יהודה וליושבי ירושלים ולכל ישראל הקרובים והרחוקים בכל הארצות אשר הדחתם שם במעלם אשר מעלו בך. אדוני, לנו בושת הפנים, למלאכינו, לשרינו ולאבותינו אשר חטאנו לך. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי מרדנו בו, ולא שמענו בקול אדוני אלוהינו ללכת בתורותיו אשר נתן לפנינו ביד עבדיו הנביאים. וכל ישראל עברו את תורתך, וסור לבלתי שמוע בקולך. ותיתח עלינו העלה והשבועה אשר כתובה בתורת משה עבד האלוהים, כי חטאנו לו. ויקם את דברו אשר דיבר עלינו ועל שופטינו אשר שפטונו, להביא עלינו רעה גדולה אשר לא נעשתה תחת כל השמיים כאשר נעשתה בירושלים. כאשר כתוב בתורת משה את כל הרעה הזאת באה עלינו, ולא חילינו את פני אדוני אלוהינו לשוב מעווננו ולהשכיל באמיתך. וישקוד אדוני על הרעה ויביאה עלינו, כי צדיק אדוני אלוהינו על כל מעשיו אשר עשה, ולא שמענו בקולו. ועתה אדוני אלוהינו, אשר הוצאת את עמך מארץ מצרים ביד חזקה, ותעש לך שם כיום הזה, חטאנו, רשענו. אדוני, ככל צדקותיך, ישוב נא אפך וחמתך, מעירך ירושלים הר קודשך. כי בחטאינו ובעוונות אבותינו, ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. ועתה שמע אלוהינו, אל תפילת עבדך ואל תחנוניו, והאר פניך על מקדשך השמם למען אדוני. הטה אלוהי אוזנך ושמע, פקח עיניך וראה שוממותינו והעיר אשר נקרא שמך עליה. כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך הרבים. אדוני שמע, אדוני סלחה, אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר. למענך אלוהי, כי שמך נקרא על עירך ועל עמך. ועוד אני מדבר ומתפלל ומתוודא, חטאתי וחטאת עמי ישראל, ומפיל תחינתי לפני אדוני אלוהי על הר קודש אלוהי. ועוד אני מדבר בתפילה, והאיש גבריאל אשר ראיתי וחזון בתחילה, מואף ביעף, נוגע אליי כעת מנחת ערב. ויבן וידבר עמי ויומר, דניאל, עתה יצאתי להשכילך בינה. בתחילת תחנוניך יצא דבר, ואני באתי להגיד
כי חמודות אתה, ובין בדבר והבן במראה. שבועים שבעים נחתך על עמך ועל עיר קודשך, לחלה הפשע ולהתם חטאת, ולכפר עוון, ולהביא צדק עולמים, ולחתום חזון ונביא, ולמשוח קודש קודשים. ותדע ותשכל מן מוצא דבר להשיב ולבנות ירושלים עד משיח נגיד שבועים שבעה, ושבועים שישים ושניים תשוב ונבנתה רחוב וחרוץ ובצוק העיתים. ואחרי השבועים שישים ושניים יקרת משיח ואין לו, והעיר והקודש ישחית עם נגיד הבא וקיצו ושטף, ועד קץ מלחמה נחרצת שוממות. והגביר ברית לרבים שבוע אחד, וחצי השבוע ישבית זבח ומנחה, ועל כנף שיקוצים משומם, ועד קלה ונחרצה תתח על שומם. פרק י. בשנת 3 לחורש מלך פרס, דבר נגלה לדניאל אשר נקרא שמו בלצ'צר, ואמת הדבר, וצבא גדול ובין את הדבר ובינה לו במראה. בימים ההם אני דניאל הייתי מתאבל 3 שבועים ימים, לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי עד מלות 3 שבועים ימים. וביום 24 לחודש הראשון, ואני הייתי על יד הנהר הגדול, הוא חידקל, ואשא את עיניי וארא, והנה איש אחד לבוש בדים, ומותניו חגורים בחתם ופז, וגבייתו כתרשיש, ופניו כמראה ברק, ועיניו כלפידי אש, וזרועותיו ומרגלותיו כעין נחושת כלל, וכל דבריו ככל המון. וראיתי אני דניאל לבדי את המראה, והאנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, ויברחו והחווה. ואני נשארתי לבדי, ואראה את המראה הגדולה הזאת, ולא נשאר בי כוח, והודי נהפך עליי למשחית, ולא עצרתי כוח. ואשמע את כל דבריו, וכשומעי את כל דבריו, ואני הייתי נרדם על פניי ופניי ארצה. והנה יד נגעה בי ותניעני על ברכיי וכפות ידיי. ויומר אליי, דניאל איש חמודות, הבן בדברים אשר אנוכי דובר אליך, ועמוד על עומדך, כי עתה שולחתי אליך. ודברו עמי את הדבר הזה, עמדתי מרעיד. ויומר אליי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתת את ליבך להבין ולהתענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך, ואני באתי בדבריך. ושר מלכות פרס עומד לנגדי 21 יום, והנה מיכאל, אחד השרים הראשונים, בא לעוזרני, ואני נותרתי שם אצל מלכי פרס. ובאתי להבינך את אשר יקרא לעמך באחרית הימים, כי עוד חזון לימים. ובדברו עמי כדברים האלה, נתתי פניי ארצה ונעלמתי, והנה כדמות בני אדם נוגע על שפתיי, ואפתח פי ואדברה ואומרה אל העומד לנגדי, אדוני, במראה נהפכו ציריי עליי ולא עצרתי כוח, והך יוכל עבד אדוני זה לדבר עם אדוני זה?
ואני מעתה לא יעמוד בכוח, ונשמה לא נשארה לי. ויוסף ויגע בי כמראה אדם ויחזקני. ויאמר, אל תירא איש חמודות, שלום לך, חזק וחזק. ודברו עמי, התחזקתי, ואומרה, ידבר אדוני כי חזקתני. ויאמר, הידעת למה באתי אליך? ועתה אשוב להילחם עם שר פרס, ואני יוצא, והנה שר יוון בא. אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת, ואין אחד מתחזק עמי על אלה, כי אם מיכאל שרכם. פרק י' א', ואני בשנת אחת לדריווש המדי, עומדי למחזיק ולמעוז לו, ועתה אמת אגיד לך. הנה עוד שלושה מלכים עומדים לפרס, והרביעי יעשיר עושר גדול מכל, וחזקתו ועושרו יעיר הכל את מלכות יוון. ועמד מלך גיבור, ומשל ממשל רב ועשה כרצונו, וכעומדו תשבר מלכותו ותחץ לארבע רוחות השמיים, ולא לאחריתו, ולא כמושלו אשר משל, כי תנטש מלכותו ולאחרים מלבד אלה. ויחזק מלך הנגב ומנסריו, ויחזק עליו ומשל ממשל רב ממשלתו. ולקט שנים יתחברו, ובת מלך הנגב תבוא אל מלך הצפון לעשות משרים, ולא תעצור כוח הזרוע, ולא יעמוד וזרועו, ותינתן היא ומביאיה והיולדה ומחזיקה בעיתים. ועמד מנצר שרשיה כנו, ויבוא אל החיל, ויבוא במעוז מלך הצפון, ועשה בהם והחזיק. וגם אלוהיהם עם נסיכיהם, עם כלי חמדתם, כסף וזהב, בשבי יביא מצרים, והוא שנים יעמוד ממלך הצפון. ובא במלכות מלך הנגב, ושב אל אדמתו, ובניו יתגרו ואספו המון חיילים רבים, ובא בו ושתף ועבר, וישוב ויתגרה עד מעוזו. ויתמרמר מלך הנגב, ויצא ונלחם עמו עם מלך הצפון, והעמיד המון רב, וניתן ההמון בידו, ונישא ההמון, ורם לבבו, והפיל ריבועות ולא יעוז. ושב מלך הצפון, והעמיד המון רב מן הראשון, ולקץ העיתים שנים יבוא בו בחיל גדול וברכוש רב. ובעיתים ההם רבים יעמדו על מלך הנגב, ובני פריצי עמך ינסעו להעמיד חזון ונכשלו. ויבוא מלך הצפון וישפוך סוללה ולחד עיר מבצרות, וזרועות הנגב לא יעמודו, ועם מבחריו ואין כוח לעמוד. ויעש הבא אליו כרצונו, ואין עומד לפניו, ויעמוד בארץ הצבי וחלה וידו, וישם פניו לבוא בתוקף כל מלכותו, וישרים עמו ועשה, ובת הנשים ייתן לו להשחיתה, ולא תעמוד ולא לא תהיה. וישם פניו לאיים ולחד רבים, והשבית קצין חרפתו לו, בלתי חרפתו ישיב לו. וישב פניו למעוזי ארצו, ונכשל ונפל ולא יימצא. ועמד על כנו מעביר נוגס הדר מלכות, ובימים אחדים יישבר, ולא באפיים ולא במלחמה. ועמד על כנו נבזה, ולא נתנו עליו הוד מלכות, ובא ושלווה, והחזיק מלכות בחלקלקות.
וזרועות השטף יישטפו מלפניו ויישברו. וגם נגיד ברית. ומן התחברות אליו יעשה מרמה, ועלה ועצם במעט גוי. בשלווה ובמשמנה מדינה יבוא, ועשה אשר לא עשו אבותיו ואבות אבותיו, ביזה ושלל ורכוש להם יבזור, ועל מבצרים יחשב מחשבותיו ועד עת. ויער כוחו ולבבו על מלך הנגב בחיל גדול, ומלך הנגב יתגרה למלחמה בחיל גדול ועצום עד מאוד, ולא יעמוד כי יחשבו עליו מחשבות. ואוכלי פת בגו ישברוהו, וחילו ישטוף, ונאפלו חללים רבים. ושניהם המלכים לבבם למרע, ועל שולחן אחד כזב ידברו, ולא תצלח כי עוד קץ למועד. וישוב ארצו ברכוש גדול, ולבבו על ברית קודש, ועשה ושב לארצו. למועד ישוב ובא בנגב, ולא תהיה כראשונה וכאחרונה. ובא ובו ציים, קיטים ונכאה, ושב וזעם על ברית קודש ועשה, ושב ויבן על עוזבי ברית קודש, וזרועים ממנו יעמודו, וחיללו המקדש המעוז, והסירו התמיד, ונתנו השיקוץ משומם. ומרשיעי ברית יחניף בחלקות, ועם יודעי אלוהיו יחזיקו ועשו, ומשכילי עם יבינו לרבים, ונכשלו בחרב ובלהבה, בשבי ובביזה ימים. ובהיכשלם יעזרו עזר מעט, ונלוו עליהם רבים בחלקלקות, ומן המשכילים ייכשלו לצרוף בהם ולברר וללבן עד עת קץ, כי עוד למועד. ועשה כרצונו המלך, ויתרומם ויתגדל על כל אל, ועל אל אלים ידבר נפלאות, והצליח עד קהל הזעם, כי נחרצה נעשתה. ועל אלוהי אבותיו לא יבין, ועל חמדת נשים, ועל כל אלוה לא יבין, כי על כל יתגדל. ולאלוה מעוזים על כנו יכבד, ולאלוה אשר לא ידעוהו אבותיו, יכבד בזהב ובכסף, ובאבן יקרה ובחמודות. ועשה למבצרי מעוזים עם אלוה נחר, אשר יכיר ירבה כבוד, והמשילם ברבים, ואדמה יחלק במחיר. ובעת קץ יתנגח עמו מלך הנגב, ויסתער עליו מלך הצפון ברכב ופרשים, ובו אוניות רבות, ובא בארצות ושטף ועבר. ובא בארץ הצבי, ורבות יקשלו, ואלה ימלטו מידו, אדום ומואב וראשית בני עמון. וישלח ידו בארצות, וארץ מצרים לא תהיה לפלטה. ומשל במכמני הזהב והכסף, ובכל חמודות מצרים, ולובים וחושים במצעדיו. ושמועות יבהלוהו ממזרח ומצפון, ויצא בחימה גדולה להשמיד ולהחרים רבים. ויטע אוהלי אפדנו בין ימים להר צבי קודש, ובא עד קיצו ואין עוזר לו. פרק י"ב. ובעת ההיא יעמוד מיכאל השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהייתה מהיות גוי עד העת ההיא. ובעת ההיא ימלט עמך
כל הנמצא כתוב בספר. ורבים מישני עד אדמת עפר יקיצו, אלה לחיי עולם ואלה לחרפות לדיראון עולם. והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. ואתה דניאל, סתום הדברים וחתום הספר עד עת קץ, ישוטטו רבים ותרבה הדעת. וראיתי אני דניאל, והנה שניים אחרים עומדים, אחד הנה לשפת היאור ואחד הנה לשפת היאור. ויומר לאיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, עד מתי קץ הפלאות? ואשמע את האיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחי העולם, כי למועד מועדים וחצי, וככלות נפץ יד עם קודש, תכלנה כל אלה. ואני שמעתי ולא אבין, ואומרה, אדוני, מה אחרית אלה? ויומר, לך דניאל, כי סתומים וחתומים הדברים עד עת קץ. יתבררו ויתלבנו ויצרפו רבים והרשיעו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, והמשכילים יבינו. ומעט הוסר התמיד ולתת שיקוץ שומם ימים 1290. אשרי המחכה ויגיע לימים 1335. ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין.